כן. היום אנחנו נדגים לכם טלית לחתנים. טלית לחתנים זו טלית שהיא לבנה למעשה, אבל עם פסי כסף. בואו אני אדגים לכם עכשיו איך אנחנו לובשים את הטלית. זו טלית שמספיקה לבן אדם בגודל שלי בערך. היא יפה בעיקר לחתנים, היא עשויה מצמר רחלים טהור, כתר מכסף, אנחנו רוקמים על הטלית, ואת השם של הבן אדם. זה מוסיף לטלית יופי והדר, ועושה את הטלית מיוחדת.